כולם שואלים את השאלה שהם אמרו לא נוכל לעלות כי חזק הוא ממנו. והגמרא במסכת סוטה אומרת, מה זה הפסוק הזה כי חזק הוא ממנו? חזק הוא יותר מהקדוש ברוך הוא. אז איך אתם מגיעים לכאלה סברות? אז הם לא התכוונו להגיד, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, אלא הם אמרו בסדר ההנהגה שהקדוש ברוך הוא קבע עוד לא הגיע הזמן להיכנס לארץ ישראל, לכן כביכול לא יהיה לנו סיוע מלמעלה. זה הכבל החזק ממנו, לא יהיה לנו סיוע. עכשיו, צריך לדעת, עד כאן הם צדקו לגמרי. אז אם הם כל כך צודקים, אז למה הקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד עליהם והם מתו, ננשו במיטה על מה שהם הוציאו דיבת הארץ? אז לכאורה איפה הטעות שלהם? כמו שאמרנו, לא היה שום דבר שהם לא אמרו דבר אמת. אז הכל זה יפה, באמת זה נכון, טוב ויפה. הם ראו מה שראו, השיגו מה שראו, היו בעלי רוח הקודש, הכל טוב ויפה. מה משה רבנו אמר? להיכנס. כל הטעות שלהם הייתה רק בנקודה הזאת. שגם כן שראיתם, כל מה שראיתם, כל הראייה שלכם עומד מול הדיבור של משה רבנו. משה רבנו אמר להם, פנו סעו דרך הר האמורי ובל כל שכניו. רב לכם שבט בהר הזה, עכשיו נכנסים לארץ. אז מה הניסיון שלהם? זה הניסיון של תשעה באב. זה נקרא ניסיון של ההתבטלות לצדיק. שזה נראה שהוא אומר עכשיו את הדבר הכי לא הגיוני בעולם. יש לנו השגות רוחניות מאוד גבוהות, וגם הם אמרו את זה בלימוד זכות על משה, שמגודל מעלתו הוא לא רואה את הצמצום שלנו, הוא לא רואה את הקטנות שלנו. וכל זה כלול בטעות של המרגלים. לכן זה היה בתשעה באב, כי זה יסוד הבא. ואז ברגע שצריך לדעת, זה באמת מאוד חריף, אבל ברגע שלא מתבטלים לצדיק, קוראים הדברים הכי נוראים שבעולם. מכאן כבר האדם כאדם מתחבר. זאת אומרת, הנעמי למלך אמר, אין כזה דבר שאין ראש לעם ישראל, אין כזה דבר שאין מנהיג לעם ישראל. אז הוא אמר, אם הצדיק לא, אם הצדיק לא הראש של עם ישראל, הבעל דבר הוא הראש של עם ישראל. כי אין כזה דבר. או הסמך ממו או הצדיק. אין מצב ביניים בנקודה הזאת. אז ברגע שהם התחילו להקשות את הקושיות האלה על משה, והם אמרו לו, אנחנו לא יכולים להיכנס, אי אפשר להתגבר על זה, מאותו רגע, זה מיידית זה קורה. זה קורה במהירות עצומה. כתוב, ויפקו כל העדה בלילה ההוא. איזה לילה הם בחו? תשעה באב. הקדוש ברוך אמר, אתם בכיתם בכייה לחינם, אז עכשיו תבכו בכייה לדורות. אבל יותר מה שחריף מאוד פה, וצריך להבין, המרגלים, כתוב שמה, ויפקו כל העדה בלילה ההוא, ויאמרו, בשנאת השם אלוקנו הוצאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי. אם נתבונן בזה, עם ישראל שנה, זה שנה וחמישה חודשים אחרי יציאת מצרים, עם ישראל בוכה ואומר, למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים? כדי להרוג אותנו ביד האמורי, כי הוא שונא אותנו. עכשיו, לכאורה, יש דבר יותר פלאי מזה שעם ישראל יטען כזאת טענה? זה לא עם שלא ראה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, שנתיים אתם נמצאים בהשגחה הכי גבוהה בבריאה, עם ישראל. כלומר, 10 מכות במצרים, זה היה שנה וחצי לפני זה. שנה וחצי לפני זה, הסתיימו 10 מכות במצרים. אחרי 10 מכות במצרים, יציאת מצרים, קריאת ים סוף. אחרי קריאת ים סוף, מלחמת המלאק. אחרי מלחמת המלאק, מתן תורה. אחרי מתן תורה, היה את העגל, גם על זה הקדוש ברוך הוא סלח, הקימו את המשכן, שרתה שכינה בעם ישראל. אחרי שנתיים כאלה שאתם כל הזמן רואים, אתם אוכלים מן וסלב ושותים מים מהבאר של מרים. זאת אומרת, כאלה ניסים גדולים, ואתם יושבים עכשיו ואומרים, למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים? למה הוציא אותנו מארץ מצרים? כי הוא שונא אותנו, והוא הוציא אותנו מארץ מצרים שהאמורים יהרגו אותנו. אנחנו הקשינו קושייה על זה. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את עם ישראל, מה, הוא לא יכול לעשות את זה במצרים? למה הוא היה צריך להוציא את עם ישראל ממצרים כדי לתת אותם ביד האמורי? ואיך מגיעים איך יכול להיות שעם ישראל הגיע למצב הזה והשיגו כאלה מסקנות? אז זה קושייה עצומה. אז כתוב שלפעמים צריך להפוך קושייה לתירוץ. מה הכוונה?
ללמוד מתוך הקושייה שהיא כל כך גדולה, בואו נהפוך את זה ללימוד גדול. מה הלימוד? עד כמה גדול הכוח של היצר הרע, שיכול להכניס לבן אדם את השטויות הכי גדולות בעולם, הוא יאמין בזה, לא רק עכשיו שהוא מאמין, הוא כבר בוכה, הוא כבר כל כך מאמין ליצר רע, שהוא יושב על הרצפה ובוכה, ולא יושב כל הלילה מרוב בחיות וצער, ועל מה? שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו, ועכשיו הוא הולך להרוג אותנו. הכל זה הייתה תוכנית אלוקית להרוג אותנו. עכשיו אנחנו מסתכלים בזה, זה קשה אפילו להבין איך אפשר להגיע לכזה שטות. רק נבין מפה עד כמה גדול הכוח של היצר הרע. שיכול ממש להפוך לאדם את השחור הוא יראה לבן, את הלמעלה הוא יראה למטה, את הימין הוא יראה... והכל הופך לגמרי את השכל של הבן אדם. עד כדי כך, זה נורא מאוד הכוח של היצר הרע בבחינה הזאת. אז באמת, בנקודה הזאת, בגלל שזה, כל העניין זה היה הרועים, ברגע שאדם זוכה להתבטל לצדיק, אז הוא מקבל את השכל הכי אמיתי בעולם. ברגע שאדם לא מתבטל לצדיק, ברגע שלא מתבטל לצדיק, הוא מיד, הוא בשנייה אחת מתחבר עם השטויות הכי גדולות בעולם, עם הדמיונות הכי גדולות, והוא בטוח שזה הכי אמיתי. ירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.